אבא! אבא! הוא מת? אבא! אבא, אני אוהב אותך! אבא, אני אוהב אותך! הוא בסדר? כך נשמע בן שמגלה שאביו נורה בראשו בפיגוע ירי. אבא שלי! אבא שלי! אבא שלי, גברה! בואו נשם! תירגע, שם, תירגע! בטוח בראש! בטוח בראש! תירגע, שם, תירגע מותק! אבא, אני קורא לי, למה? רונן חנניה נרצח בפיגוע הירי סמוך לקריית ארבע במוצאי שבת שעברה. המחבל פתח באש לעברו ולעבר בנו כשיצאו ממכולת פלסטינית. הבן, דניאל, נפצע מירי בידו באורח קל. נפתחה לעברנו אש מאוד כבדה ואני ברחתי, אבא שלי אמר איי, וזה היה הרגע האחרון, ודיברתי איתו ברגעים האחרונים, אמרתי לו, אבא, אני איתך, אני איתך, אל תדאג, אני איתך, ו... ומי כאן כבר, גם אני צריך לצאת עצמי, אז גם אני הייתי מתחת לאוטו. הלו? חכה, חכה, שיר, יר, יר, יר. הוא עדיין בחוץ, אבא שלך? בואו לטפל בו וירו, ואני לא יודע מה, אולי הצוות גם נפגע. יש שם עדיין יריות? מלא בלגן! יואו! יואו! אני לא הבנתי שהוא נפטר, אני הבנתי שאין לו סיכוי, אבל אני תמיד אופטימי. המחבל עזב את הזירה ברכב, אך תוך 8 דקות חזר אליה ברגל. הוא פתח שוב בעירי ופצע קשה את החובש אופר אוחנה. רכז ביטחון אזרחי שעט ברכבו למקום ודרס את המחבל. קצין גולני בחופשה ירה בו והרג אותו. כשרצינו לבקר אותו לאחרונה, אז הוא אמר, המצב פה מסוכן. אל תבוא, המצב פה כרגע מסוכן. עדיף יותר שלא תבוא, הדרכים מאוד מסוכנות, אז הוא חשש לאמא. אנחנו מבקשים מהממשלה שתגביר את ההרתעה במדינה שלנו. אנחנו לא מחפשים ערבים מתים, אין לנו עניין בזה, אנחנו מחפשים הרתעה. נמאס לנו מבתי אבלים יפים, נמאס לנו ממתחי כבוד, אפילו את האהבה הזאת אני לא רוצה מעם ישראל. אני רוצה שכל אחד יחיה בביתו בשלום. חנניה נרצח כמה ימים לפני יום הולדתו ה-50. הוא הניח אחריו אישה, מירב ובן יחיד, דניאל, בן 20. עם תום השבעה עלתה היום המשפחה לקברו. נדע להתקדש שמי רבה. אני חושב שהוא למעלה בשמיים, והוא שומע אוזנו, והוא כאן, והוא מתפלל עלינו מלמעלה. אני בטוח שהוא גם לא רוצה שנבכה. אני בטוח בזה. אלמנתו ובנו מספרים שנותרו עם חובות בגובה מאות אלפי שקלים, וחוששים שלא הצליחו לקום על הרגליים. אבא שלי השאיר אותנו בלי בית. יש לנו 205 אלף שקל חובות בבנק, ובחברת האשראי עוד 100 אלף. אנחנו מפחדים שאנחנו לא נעמוד על הרגליים. אבא שלי היה 18 יחיד בבית, ואנחנו חיינו רק ממנו, הכל ממנו, ופתאום הוא הלך ואפילו אורחים בבית שלנו. אנחנו מבקשים מכל עזרת הציבור, בבקשה תעזרו לנו, גם בכל תרומה שהיא, היא תעזור. תודה רבה.